הרב סולובייצ'יק, רבי יוסף דוב הלוי סולובייצ'יק, ראש ישיבת רבי יצחק אלחנן, ישיב אוניברסיטי בארצות הברית, היה נוסע פעמיים בשבוע מניו יורק לבוסטון להעביר שיעור גמרא. וכשסיימו את המסכת ברכות, אז הוא השתתף בסיום המסכת. וזה היה סיום המסכת היחיד בחייו שהוא השתתף בו. היהודי הזה ידע בעל פה את כל הש"ס, וגמר אותו הרבה פעמים. רק שתבינו מי זה הרב סולובייצ'יק, קצת. סבא שלו היה רב חיים מבריסק, מי שחידש את כל שיטת הלימוד של הישיבות הליטאיות. הבן שלו זה רב מוישה, והוא היה רבי יוסף דוב, נקרא על שם הסבא רבא, בעל בית הלוי. כשהוא היה בן שבע, אבא שלו היה מתכתב עם סבא שלו, במכתבים תורניים. באחד המכתבים, אז הסבא רב חיים העיר איזה קושייה על הרמב״ם. והבן רב מוישה ניסה לתרץ אותה, ובסוף המכתב הוא גם הביא תירוץ של הבן שלו, בן השבע. הוא דייק מתוספות בנדרים, ולפי הדיוק בתוספות הוא רוצה לתרץ את הרמב״ם. אני לא יודע אם יצא לכם ללמוד תוספות בנדרים, לי אישית לא, בטח לא בגיל שבע, אפילו את המשנה בנדרים לא הכרתי בגיל שבע. אבל הוא כבר דייק מתוספות עם בנדרים ותרץ רמב״מים. ורב חיים כותב לבן שלו, מה שכתבת, אתה דוחה לו את הדברים, אבל מה שכתב בנך יניק, החכים, המופלא, ומעריך לו בשבחים. אם אני זוכר נכון, רב חיים נפטר לפני שהרב סולובייצ'יק עשה בר מצווה, אבל יש ספר של מכתבים תורניים ביניהם, בכל מיני מסכתות, זבחים, ומסכתות לא פשוטות, שהבחור הצעיר הזה שלט בהם מגיל קטן. אבל הוא לא השתתף באף סיום מסכת. למה? כי אף פעם הוא לא הרגיש מספיק מרוצה עם איך שהוא למד. תמיד היה עוד קצת מה להעמיק. תמיד היה עוד מה להבין. תמיד היו דברים שלא מספיק עד הסוף הוא חידד. אז לכן הוא לא הרגיש שהוא יכול באמת לעשות סיום מסכת. חוץ מאותה פעם. למה באותה פעם הוא כן השתתף בסיום מסכת? הוא נוסע שעה או שעה וחצי הלוך ברכבת, עוד שעה, שעה וחצי חזור, ומלמד שיעור של למעלה משעה, פעמיים בשבוע. כאשר הם סיימו את מסכת ברכות, זה היה אחרי 10 שנים מתחילת השיעור. והוא הרגיש שאם הוא יגיד ללומדים, שאחרי 10 שנים שהם למדו יחד, והם התמידו והגיעו כל שבוע פעמיים ולמדו, שהוא עדיין מרגיש שהם לא למדו מספיק טוב, זה יש אותם לגמרי. אז הוא אמר, טוב, זה אין ברירה, צריך פה להשתתף בסיום מסכת. אבל סתם ככה, הוא תמיד הרגיש שיש עוד מה ללמוד, ועוד מה להעמיק, ועוד מה לחדש.